טובים לכולם. אחרי כל ההרצאות שהיו פה, אז בא לי קצת להוציא את כולם מתחום העבודה ולהכניס אתכם קצת לתחום קצת שונה, תחום המשפחה. הורות, זוגיות, יחסים. אני חושבת שכל מה שקשור לנושא התקשורת והיחסים בתוך המשפחה משפיע ישירות ואוטומטית על התפקוד בעבודה. ואני רוצה לקחת אתכם לכמה דקות למשהו קצת אחר, שונה. אני אציג את עצמי, שמי לוי רחל, אני במקצועי יועצת זוגית ומשפחתית. שומעים אותי? זה קרוב מדי. רגע. ככה, שומעים? אוקיי, אני אנסה לא להזמין. כי השיער גם ככה מפרים. טוב. שמי לוי רחל, אני במקצועי יועצת זוגית ומשפחתית. אני עוסקת בתחום משנת 2000, כבר 18 שנים. אני המנכ"לית של מרכז משפחה פלוס, המרכז להורות וזוגיות בריאה. בעצם כל מה שאני עוסקת בו זה רק דבר אחד, תקשורת נכונה בתוך המשפחה. אני בתפיסת העולם שלי, אני לא מאמינה שאפשר לשנות מישהו. אי אפשר לשנות את הילדים שלנו, אי אפשר לשנות את הבן זוג שלנו, אי אפשר לשנות את ההורים, ובטח שאי אפשר גם לשנות את הבוס בעבודה. אבל אני באמת מאמינה שביום שאני משנה את ההתנהלות שלי, את הדרך שבה אני פועלת, כמו שאמרתי, אני לא מאמינה שאנחנו יכולים לשנות אף בן אדם, אבל כן אני מאמינה שביום שאני משנה את הדרך התנהלות שלי, את הדרך שבה אני מגיבה, את הדרך שבה אני פועלת, אני חושבת שאפשר לשנות כל התנהלות וכל התנהגות. אני אכיר לכם קצת אותי. אני בוגרת מכון אדלר, אני למדתי ייעוץ זוגי, ייעוץ הורי, ייעוץ משפחתי, אבל חלום חיי האמיתי מבפנים היה בכלל להיות מגשרת משפחתית. תחום הגישור נורא נורא מצא חן בעיניי, ואני רציתי נורא לגשר ביחסים בתוך המשפחה. אני הוסמכתי בתחום הגישור, ואני גם הוסמכת בתחום הגירושים והפרידה. אני בוגרת תואר ראשון במדעי התנהגות ובוגרת תואר שני במשפחה. כן, יש תואר כזה, אני חושבת שזה התואר הכי יפה שקיים בארץ. כל מי שלומד את התואר הזה בחיים לא רואה את המשפחה שלו אותו דבר. אני תכף יוכיח לכם את זה. אני הייתי 14 שנים מורה, מכיתות א' עד ו'. אני מאוד מאוד מכירה את האינטראקציה בין הורים, מורים, ילדים. אני באמת מאמינה שאם אנחנו שמים מלח ופלפל בצורה נכונה, כל היחסים נראים אחרת. קצת עליי, אני בת 47, חגגתי לפני 3 ימים. אני נשואה 25 שנה לאיזי, אני התחתנתי בגיל 21, ויש לנו 3 ילדים, יש לי מתבגרת בת 21, שהיא טסה עוד חודש לדרום אמריקה, יש לי חייל בן 19.5, ויש לנו את רן בן 12, שמי שיעקב אחריי בפייסבוק, הוא יצליח לראות את הסרטונים שהוא מעלה לאתר, הוא מדבר בעצם על יחסי משפחה מהזווית של הילדים. וכל מה שאני רוצה לעשות איתכם היום זה רק דבר אחד. להכניס אתכם לעולם הילדים, להכניס אתכם לעולם הזוגיות, ולהראות לכם שלא משנה, לא משנה כמה הכוונות שלנו טובות מול הילדים, כמה הכוונות שלנו טובות מול בני הזוג, הכל, אבל הכל תמיד יוצא הפוך. זה בא ואומר שאנחנו רוצים שתהיה התנהלות טובה, אנחנו רוצים ילדים מאושרים, אנחנו רוצים יחסים טובים, אבל זה אף פעם לא בא ככה, אוקיי? הכל ברמת יחסים יוצא לנו הפוך. אני אעשה לכם תרגיל קטן, ואם זה קורה אצלכם בבית, אז כבר תבינו שאף אחד לא אשם, אלא רק דבר אחד, התנהלות שגויה שלנו. אני צריכה מישהי מתנדבת שמוכנה לעלות איתי כאן לכמה דקות של התנסות. מישהי יכולה להתנדב, ככה שאכפת לה לבוא אליי קצת. מה אף אחת? יאללה, בואי, איזה כיף, בואי. בואו תראו כמה הכוונות שלנו טובות, אבל הכל יוצא הפוך, וגם אנחנו נראה איך אפשר לתקן. תודה על הרוח הספרטיבית. מה שמך? שלומית. שלומית, בואי, תודה. שלומית, אני לא מכירה אותך, נכון? את רואה אותי פעם ראשונה? מעולה. אני הולכת להתעלל בך 5 דקות. תרגיל דפוק לגמרי, בסדר? כל מה שאני רוצה בתרגיל הזה, זה רק שתסתכלי על התנועות גוף שלי, תכף תראי איך אני מדברת אלייך, ותזרמי איתי, נראה מה יקרה לך. בסדר?
שלומית. עכשיו שימו לב, אני לא מכירה את שלומית, אני הולכת כמה דקות להתעלל בה. שלומית, את כאילו הגעת אליי לייעוץ, בסדר? כי אנחנו פה על תקן של את באה אליי כדי שאני אעזור לך לשפר את היחסים במשפחה, בסדר? טוב, אז קודם כל שלומית נעים מאוד. קודם כל אני רוצה להגיד לך תודה רבה שהגעת אליי. דבר שני, את מסכימה איתי שמן הסתם, אם את הגעת אליי כדי לקבל ייעוץ והדרכה, מן הסתם אני יותר טובה ממך, את מסכימה איתי? אם את באה אליי, אם את משלמת לי, אז אני יותר טובה, את מסכימה? לא. את באת אליי, את רוצה שאני אעזור לך, יש לך בעיה עם בעלך ועם הבעל ועם ילד, את מסכימה שאני יותר טובה ממך, אם את משלמת לי? כן. אם אני צריכה מנהלת חשבונות לעסק שלי, מן הסתם אני לא טובה בזה, נכון? כן. אז מן הסתם אני הולכת למומחה, אז את מסכימה שאני יותר טובה אם את באה לבקש ממני עזרה? יותר טובה במה? בייעוץ, נכון? כן. באה אליי כדי שאני אעזור לך עם הילד. כן. יפה, היא אמרה לי כן, יהיה לי מאוד קל עם שלומית, אוקיי? שלומית, תקשיבי, את אמרת לי עכשיו, ודרך אגב זה גם נכון, שאני הרבה יותר טובה ממך, כי אני באמת יכולה לפתור לך את כל הבעיות שיש לך, גם עם הבעל וגם עם הילדים וגם עם הבוס בעבודה וגם עם חמותך. אני באמת יותר טובה ממך, שלומית. ואני באמת רוצה לעזור לך לפתור את כל הבעיות. אבל תקשיבי, כשמגיעים אליי לקבל ייעוץ והדרכה, לא מתלבשים אליי ככה. אני אסביר. קודם כל, הנעל הזו שאת מועלת, שלומית, היא לא מתאימה לך למכנס הזה בכלל. אין קשר. בדרך אגב, החולצה הזאת שאת לובשת, היא לא מתאימה לך לא למכנס וגם לא לנעל. בדרך אגב, שלומית, השיער הזה שלך לא כל כך מתאים לא לחולצה, לא למכנס וגם לא לנעל. עכשיו תקשיבי, שלומית, כמו שאת הגעת אליי לכאן עם הנעל הזו והמכנס הזה והחולצה עם השיער הזה שלך, את אולי לא תוכלי להגיע יותר כי אני לא יכולה לעזור לך. אליי לא מתלבשים ככה. עכשיו תקשיבי, שלומית, אם את רוצה שאני אעזור לך ואני באמת, באמת יותר טובה ממך, את צריכה להתלבש כמו שאני אומרת לך. אז רק בואי נסתכל עליי ונבין הכל, אוקיי? קודם כל, שלומית, שימי לב לנעל שאני נועלת. תוצא חבל לכם על הזמן, מאוד נוח דרך אגב. שימי לב למכנס שאני ככה שמה עם הג'קט והגיונית המהממת. והדבר הכי חשוב זה שימי לב לשיער שלי, מזוג הגיבים שאני עונדת, אוקיי? תקשיבי, שלומית, אני באמת מאוד רוצה לעזור לך ואני הרבה הרבה יותר טובה ממך. אבל אם את רוצה שאני אעזור לך, את צריכה להתלבש כמו שאני מבקשת ממך. נעל כזו, אני אגיד לך איפה קונים. מכנס כזה כמו שלי, אני גם אגיד לך איפה קונים. והדבר הכי חשוב זה הז'קט שלי עם השיער כמו שלי, אני אגיד לך מי הספר שלי, אוקיי? עכשיו תקשיבי, שלומית, במידה, ואת לא תתלבשי כמו שאני ביקשתי ממך, את אליי לא תוכלי להגיע לפה יותר, אני מתנצלת ואני גם לא אוכל לקבל אותך. עכשיו תקשיב, אני לא מכירה את שלומית, היא פעם ראשונה פה אצלי, אבל אני כן יודעת שיש שלושה סוגים של שלומית, תגידי לי מי את, אוקיי? שלומית מספר אחת, תגיב לי כך. רחל, לא כל כך התכוונתי או לא רציתי לעצבן אותך כל כך, אבל זה הסגנון שלי. ככה אני מתלבשת, זה הנעל שנוחה לי, זה הבגדים. את לוקחת את הרגליים שלך, את הולכת, ואת בחיים לא תחזרי אליי, ובנוסף אתה תגיד לבעלך, אל תשאל מי הכרתי, שלא נדע, אני מוחקת אותה מהפייסבוק, אוקיי? זאת אומרת, שלומית מספר אחת עונה לי מאוד מאוד בנימוס, לוקחת את הרגליים, הולכת, ולא חוזרת יותר. לעומת זה, שלומית מספר שתיים תענה לי קצת אחרת. שלומית מספר שתיים, תבוא ותגיב לי ככה, רחל, רגע, את אומרת לי איך אני נראית? כי את ראית מראה לאחרונה, קודם כל ראית איך את נראית? מה? ראית את השיער שלך, כמו רעמה של אריאל, שלא נדבר על הזוג הגילים, שתי משקולות שנוחתות לך מהאוזניים, שלא נדבר על המכנס הזה עם הנעל הורגת ג'וקים, את אומרת לי איך אני נראית? יאללה, לכי תסתכלי במראה. עכשיו, שלומית, זה לא היה לי נעים מה שאת עשית לי עכשיו, כי אני מאוד רציתי לעזור לך, אבל את תקפת אותי, ירדת עליי והשפלת אותי. זה בא ואומר ששלומית מספר 2, היא לא תשתוק ותלך, אלא היא תגיב לי. אני כמובן עשיתי את זה קצת במוצפה, אבל היא תגיב לי. היא תגיד לי מה פתאום, לכי תסתכלי במראה, למה את נראית ככה, מי את שתדברי אליי ככה. וכמובן ששלומית לוקחת את הרגליים, הולכת ויותר בחיים לא חוזרת. זו שלומית מספר 2. או שאת שלומית מספר 3, ואת תגיבי לי ככה. אחרי תקשיבי. כל מה שתגידי לי אני אעשה. תגידי לי מאיפה קנית את הנעל. תגידי לי מאיפה הבגדים שלך,
מי זה הספר הזה שלך אני אלך אליו, והכי חשוב זה הזוג הגילים שאת עונדת. במילים אחרות, שלומית, מספר 3, תעשה בדיוק את מה שביקשתי ממנה. אותה נער, אותו מכנס, אותו ג'קט, אותו שיער, ואני מזכירה לכם, אם היא לא תתלבש כמו שביקשתי ממנה, אני לא אקבל אותה, כי אלה הם התנאי הקבלה שלי. שלומית, אני לא מכירה אותך, אבל מי את יותר? 1, 2, 3. רגע, חכי. רגע, שלומית פה היא מספר אחת. רגע, שלומית פה היא אומרת שהיא מספר אחת, דקה. זה בא ואומר שאת לא תעני לי, זאת אומרת, בא לך לקום ללכת וזהו? אוקיי. זה לא מגייס את המתייעץ. או, מצוין. ויש כאן עוד מספר אחת שאנחנו מובילים פה ככה, כי זה לא נראה להם? מי אחד? אוקיי. מי מספר 2 יענה לי? למה מי? תסתכלי על עצמך. מי מספר 2? כולם פה די מנורסים, אני חייבת להגיד. אוקיי. נכון. מי מספר 3 התייצב בדיוק כמו שביקשתי ממנו? דרך אגב, הנעל שלי מהממת, והג'קט עם השיער שלי מקסימים. מי מספר 3? אין סיכוי? אף אחד? את מספר 3? את רצינית שתתמשי כמוני? גם אני במצב רוח טוב, בדרך כלל זה לא הולך ככה. זה כן. כן? בטוח? אני רק ביררתי עליי. אוקיי. דרך אגב, אני חייבת להגיד, יש הרבה שאומרים לי, רחל, יש אופציה רביעית. אין אופציה רביעית. או שמגיעים בתנאים שלי, או שלא מגיעים בכלל. ולכן יש את האופציה. או אחד, לקום וללכת, או 2, לענות לי וללכת, כי קצת פגעתי לכם באגו, תדעו. או שיש לי אופציה שלישית, זה באמת להתלבש כמוני, כי מי שרוצה להגיע אליי, מה לעשות צריכה להתלבש כמו שאני ביקשתי ממנה. אז הורים יקרים, ואני מתייחסת לכולם פה כהורים, אני מתייחסת לכולם פה כבני זוג. אני רוצה להגיד תודה לשלומית, אני רוצה להגיד לכם, התרגיל הזה היה תרגיל דפוק. אנחנו לא באנו לדבר על בגדים. אבל התרגיל הזה מלמד אותי הכל. אבל הכל על יחסים, הכל. בואו תראו מה קרה פה. לי הייתה כוונה ממש ממש טובה לעזור לשלומית. היא אפילו באה עד אליי, היא אפילו משלמת לי כסף, היא אפילו רוצה שאני אעזור לה ויפתור לה את כל הבעיות. אבל במבחן התוצאה אני נכשלתי. מה זה משנה כל הכוונות הכי טובות שהיו לי בעולם? לעזור, לפתור, שהיא משלמת לי, שאני יודעת יותר טוב ממנה. מה זה משנה כל הכוונות הכי טובות שהיו לי בעולם? אם הדרך שבה אני התנהגתי הייתה הרסנית וגרמה לשלומית לקום לקחת את הרגליים וללכת. ואתם יודעים מה? היא צודקת. היא לרגע אחד לא הרגישה שאני רוצה לעזור לה. היא לרגע אחד לא הרגישה שאני רוצה לפתור לה בעיה. ההפך. על השאלה הראשונה ששאלתי את השלומית, אני יותר טובה ממך, אמרתי לא מה פתאום. היא הרגישה שאני מתנסית מעליה, שאני משפילה אותה. מה זה המכנס הזה? מה זה החולצה הזאת? מה זה? ככה לא באים אליי. היא הרגישה שאני תוקפת, היא הרגישה שאני מבקרת, ולכן אני איבדתי את שלומית. הורים יקרים, זה מה שאנחנו עושים לילדים שלנו ולבני זוג שלנו. יום יום, שעה שעה, דקה דקה, וכל החיים, אוקיי? אני אמא שלך, קומי, בואי, לכי, שבי, מתן, תפסיק לבכות, תירגע, תסדרי את החדר, למה אתה לא מתקלח? בוא כבר הביתה, למה אתה לא בא לילדים? תעשה קצת כלים, תעזור לי. שב, בוא לפה, למה אתה מתנהג ככה? בוא, תירגע, תפסיק, די, מתן, בוא לפה. שימו לב, הכוונה שלנו היא מאוד טובה. הדרך היא הרסנית. אם יש פה הורים, או יש פה בני זוג, שההתנהלות שלהם בבית היא בסימני קריאה, התוצאה היא בדיוק הפוכה למה שהתכוונו. לי הייתה כוונה מאוד מאוד טובה, אבל הדרך הייתה הרסנית. זה בא ואומר שאנחנו עושים יחסים כשאנחנו מתנהלים בפקודות וסימני קריאה. בזמן, אין לי דקה רק לסיכום? חצי דקה לסיכום, אני אגיד לכם שכשאנחנו מתנהלים בפקודות, אנחנו מייצרים 3 סוגים של ילדים. יש לנו את ילד מספר 1 שיגיד לי בסדר, אמא טוב, אמא, אבל יקום וילך ולא ישתף פעולה. יש לי את ילד מספר 2 שיתקוף אותי כל הזמן ותהיה מלחמה, וזה בדיוק מה שעושים לנו כל הזמן מאבקי כוח. אני אגיד לבן והוא יגיד שחור. והדבר הכי גרוע זה ילד מספר 3.
בחיים לא הייתי רוצה אף אחד מכם יושב פה עם נעל לא נוחה, מכנס לא נועה ושיער כמו שלי, כי אלה הילדים שזקוקים לטיפול. אלה ילדים מרצים, אלה ילדים שעושים כי הם פוחדים. תלמדו לתקשר, יש פה המון טיפים שיכולים לעזור. תקשורת, זה כל הסיפור. תודה רבה.